שלום וברכה לכולם. אנחנו עומדים לצפות בחלק מסך כל הקורס שעוסק בכלכלה עירונית. קורס זה תואם את בחינות מועצת שמאי המקרקעין. את שאר הקורס כולו תוכלו לראות באתר שלי, או לעשות בגוגל שולי כלכלה, או ecol.co.il. בואו נתחיל בשיעור לדוגמה. שלום וברכה לכולם. אנחנו נתחיל כעת בנושא שנקרא עקומת הרנטה BRC, Bid Rent Core. בעצם בנושא הזה אנחנו נלמד איך כל פרט בפרט מוכן להציע שכירות מסוימת בהתאם לרמת תועלת מסוימת שיש לו מזה. ביד זה בעצם איזושהי הצעת מחיר, רנט שכירות, וקור זה קו. בואו נתחיל, אבל לפני שנתחיל נחזור בעצם למושג שנקרא פונקציה תועלת. פונקציה תועלת בכלכלה באה לנסות למצוא רמת שביעות רצון שיש לפרט כלשהו. אוקיי? זה יכול להיות מכל דבר מסוים. אז נניח יש לי פונקציה תועלת שהיא פונקציה שאמורה להיות של שני משתנים, נניח x ו-y. יכולה לקבל ערך כלשהו, נניח x כפול y. ועכשיו אני מציגה לאותו פרט סלים במרחב, ואני שואלת אותו את מי מהם הוא אוהב יותר. אז נניח סל מסוים, אני מביאה לו 4x ו2y, סל אחר 1 ו8, סל נוסף 2 ו3. ואם אני אשאל אותו כל סל וסל כמה הוא שבע רצון ממנו, אז הסל הראשון זה 4.2, ציר ה-x זה 4, ציר ה-y זה 2, מכיוון שהתועלת שלו היא מכפלה, אז יש לו רמת שביעות רצון של 8. אם אני אתן לו סל שמורכב מ-1 ו8, יהיה לו שביעות רצון גם של 8. ואם אני אתן לו סל 2 ו3, יהיה לו שביעות רצון של 6. קודם כל, מה אני מבינה? שיש פה שני סלים שהוא אוהב אותם יותר, A ו-B הוא אוהב אותם יותר מ-C, והם נותנים לו אותה רמת שביעות רצון. זאת אומרת, אם אני אבוא לצייר את זה במרחב, יש לי סל 4 ו2, ועוד סל שהוא בעצם סל 1 ו8. שני הסלים האלה הוא אוהב אותם באותה מידה, והם גם יותר טובים לו מהסל 2-3. מה שאני מבינה נכון לעכשיו, ששני הסלים האלה יושבים על אותה קשת שנקראת עקומת אדישות. מה מהמשמעות של עקומת אדישות? כל הסלים שפרט אוהב אותם באותה מידה. זאת אומרת, כל הסלים שפרט אוהב אותם באותה מידה. עכשיו, מה שקורה, אני יכולה גם להציג לו סלים אחרים, נניח את הסל 10 ו5, או את הסל 20.2.5, שני הסלים האלה נותנים לו רמת שביעות רצון של 50, אבל הוא גם אדיש לגביהם. אז בעצם, מה שאנחנו אומרים, שפונקציית תועלת מורכבת ממפות אדישות. זאת אומרת, אין לנו בעצם, זה לא פונקציה אחת, מדובר פה ב-u שווה ל-x כפול y, מדובר פה בפונקציה תלת ממד, שבכל פעם אנחנו מנסים לקבע מימד, להחליט, עכשיו התועלת היא 50, ולמצוא את כל הסלים שפרט אוהב אותם 50. ואז אנחנו תמיד אומרים שבצירים x ו-y עוברים אין ספור פונקציות תועלות, עקומות אדישות, עקומת אדישות של 50, של 8, של 2, של 4, וככל שמתרחקים מהראשית מדובר על רמת תועלת גבוהה יותר. זאת אומרת, הקשת הזאת נחשבת לקשת טובה יותר מאשר הקשת הזאת. אוקיי. אם אנחנו מנסים להשליך את הרעיון הזה של עקומות אדישות ופונקציית תועלת לעקומת BRC, שתכף נסביר מה היא אומרת, אז אנחנו נראה שבעצם לא חייבים תמיד להציג בעולם שני מוצרים שהם טובים, אפשר גם להציג מוצרים שהם רעים. לדוגמה כרגע, בעקומת BRC, ציר ה-Y יהיה ה-P, רנטת הקרקע, כמה אני משלמת בשקלים לכל מטר מרובע, ו-D יהיה הציר של ה-X, זה מרחק מהעיר. עכשיו בוא נחשוב שמחיר בשבילי כל שקל שכירות שאני צריכה לשלם לקרקע מסוימת, זה רע לי, אני מעדיפה לשלם פחות, לא אוהבת לשלם כסף. ולגור ממרכז העיר זה גם פרמטר שהוא רע לי. Okay, אנחנו מגדירים כרגע מרחק מהעיר כפרמטר של רע, מכיוון שהעבודה היא במרכז ויש לי את הנסיעות הרחוקות שאני צריכה לבצע. נתעלם כרגע ממשתנים סביבתיים כמו זיהום אוויר וכך הלאה. זאת אומרת, שני הדברים האלה הם דברים רעים. אז אנחנו בעצם אומרים שפונקציית התועלת היא מורכבת מ-P ו-D, ש-P מייצג
מחיר שאני צריכה לשלם על קרקע שאני לא אוהבת, ו-D זה המרחק שלי מהעיר. פונקציית התועלת, אם ככה, אנחנו מייחסים לה דבר שלילי. זאת אומרת, אם אני נותנת לכם איזושהי דוגמה, נניח פונקציית תועלת P כפול D, ואני מציגה כרגע שני סלים, סל מסוים של 10 ו7, וסל אחר של 6 ושל 9, אז אני שואלת את הפרט, כמה אתה אוהב את הסל הזה? כמה שבע רצון אתה ממנו? אז הוא אומר 10 כפול 7 זה 70, ו6 כפול 9 זה בעצם 54, כך הוא אוהב אותו. עכשיו, אם היינו מדברים על עקומות תועלות רגילות, אז היינו אומרים ש70 יותר טוב מ54, ולפיכך הוא אוהב אותם יותר, הוא מעדיף את הסל הראשון יותר מאשר הסל השני, אבל מכיוון שאנחנו מגדירים אצלנו את היו כדבר שלילי, אז יש לו פה 70 דברים שגורמים לו לעצב, לעומת 54 דברים שגורמים לו לעצב, אז עדיף להיות עצוב כמה שפחות. אז הפעם הוא יעדיף את ה6 ו9. זאת אומרת שההבדל הוא, שאם בכלכלה מלמדים שעקומות האדישות יושבות אחת מתחת לשנייה וזאת יותר טובה מזאת, אז דווקא פה, בשעה שאנחנו מדברים על רנטת הקרקע במרחק ממרכז העיר, אנחנו דווקא אומרים שככל שאתה יורד למטה, התועלת עולה. דמיינו אדם שלא משלם על הקרקע, והוא גר ממש במרכז העיר, והוא לא צריך לשלם על הקרקע בכלל. אז הוא האדם המאושר ביותר, כי יש לו 0 מכל אחד מהפרמטרים האלה. לא משלם וגר במרכז. בואו ניקח איזושהי שאלה לדוגמה. נתונה פונקציה נכונות לשלם, מיד-רנט קורב, של צרכן בצורה מסוימת, U שווה ל-Q כפול P, כאשר U זה רמת תועלת שלילית, P זה מחיר שטח דיור בשקלים למטר מרובע, אוקיי? ו-Q זה מרחק ממרכז העיר. חלק מהשאלות המועצה הייתה רושמת את ה-D כ-Q, אבל היא רושמת את זה בהתחלה, אז כך שאי אפשר להתבלבל. אז יש לנו כרגע פונקציה תועלת שמורכבת מ-Q ו-P, אמרנו שני הדברים האלה רעים, אני לא רוצה לגור רחוק, אני גם לא רוצה לשלם כסף. והציגו לי מציאות מסוימת שיש צרכן מסוים שגר בשטח של 130 מטר מרובע, במרחק של 4 קילומטר מהמרכז, הוא משלם דמי שכירות מסוימים, אוקיי? ועכשיו מה ששואלים אותי, מציעים לי עכשיו בכל מיני סעיפים א' ב' ג' דברים נוספים, ושואלים אותי אם הוא מעדיף או לא. זו שאלה מאוד פשוטה, שבשך הכל מה שאני צריכה לעשות זה להציב. זאת אומרת, אם אני אקח את הנתונים בשאלה, אוקיי? נערוך איזושהי טבלה כלשהי. אני מחפשת כרגע את המחיר שהוא משלם למטר מרובע, ויש לי נתון גם על שטח הדירה. יש לי נתון על שטח הדירה, ואני רוצה לדעת את המחיר, וגם אני רוצה לדעת כמה רחוק פיזית הוא ממרכז העיר. אז יש לנו כרגע באיזה שכר דירה כולל הוא משלם. אז יש לנו כרגע את המקרה בנתונים של השאלה, שבו נאמר לי ככה. הוא גר בשטח דירה של 130 מטר מרובע. הוא רחוק מהעיר 4 קילומטר מהמרכז, הוא משלם דמי שכירות של 5,200. אז מה שמעניין אותי זה לדעת איזה מחיר הוא משלם למטר מרובע. אז מה שאני אעשה, אני אקח את השכר דירה, 5,200, ואחלק ב-130. זאת אומרת, 5,200, אם אני אחלק ב-130, אני אגלה בעצם איזה מחיר הוא משלם למטר מרובע. הוא משלם מחיר של 40, ואני רוצה לדעת גם את רמת השביעות הרצון השלילית שלו, שזה לא שביעות רצון, זה בעצם כמה הוא מבואס. כיוון שפונקציית התועלת היא Q כפול P, אז במקרה הזה זה יהיה 4 כפול 40, שזה 160. זה הנתון בשאלה. ואז יש לי כל מיני סעיפים, כמו סעיף א', בואו נבדוק מה אומר סעיף א'. סעיף א' אומר את הדבר הבא. האם הצרכן שלנו יעדיף לעבור לדירה בגודל זהה, מדברים על גודל זהה, במרחק 6 קילומטר מהמרכז, אבל השכירות יורדת ל-3,900. בואו נראה כמה זה יוצא לו לשלם למטר. אוקיי, בואו נחשב את זה. יוצא ככה, יש לנו 3,900 שכר דירה על שטח של 130 מטר,
3,900 לחלק ל-130, אם אני אחשב את זה, זה יוצא 30 שקלים. ואם אני רוצה לדעת את רמת השביעות הרצון, או במרכאות לא שבע רצון, את רמת הבאסה שלו, שהיא מוגדרת כ-Q כפול P, נכפול 6 ב-30, ונגיע ל-180. זאת אומרת, רמת אי השביעות רצון שלו בעצם נמצאת בעלייה. אנחנו מעדיפים כמה שפחות. זאת אומרת, התועלת צריכה להיות כמה שפחות, כי היא מייצגת בעצם אי שביעות רצון. טוב, אז כרגע א' נפסל, כי הוא אומר, הוא יעדיף לעבור לדירה כזאת? לא, שביעות הרצון שלו בעצם תהיה 180, אי שביעות הרצון שלו, ואנחנו מעדיפים כמה שפחות. ב', האם הוא יעדיף להתגורר בשטח של 100 מטר מרובע, להיות רחוק 3 קילומטר מהמרכז, ובאותם דמי שכירות הכוונה 5,200. אם אני אחלק פה 5,200 ב-100, יצא 52. אם אני אכפול 52 כפול 3, אני אגיע ל-156, שזה יותר טוב בעצם מנתון הבסיס שהיה 160. אנחנו רואים יהיה יותר נמוך, שזה באמת עדיף. אז לכן ב' תשובה נכונה. ג' הוא שואל, האם בעצם הוא יעדיף לעבור לדירה בגודל זהה לדירתו כיום? זאת אומרת, נכון לעכשיו השטח שהוא מתגורר הוא 130, קרוב יותר למרכז, ללא תלות בשכר דירה. קודם כל, שכר הדירה, מה זאת אומרת ללא תלות? הרי השכר דירה משפיע על ה-P. אנחנו מחלקים את השכר דירה ב-130, משפיע על המחיר. והמחיר הוא חלק מהתועלת. אני לא יכולה להתעלם מזה, תלוי איזה גודל שכר דירה אתה משלם. לכן ג' זה משהו שהוא לגמרי לא נכון, ואז התשובה הנכונה היא תשובה ב'. זו שאלה למשל מאוד פשוטה של הצבא, אבל הכרנו את הנפשות הפועלות. בואו נקרא שאלה לדוגמה. בעיר מעגלית חד מרכזית מתגוררים שני סוגים של צרכנים. צרכן מסוג א' יש פונקציית BRC, עקומת רנטה, זה התועלת, זאת פונקציית התועלת שלו, ולצרכן מסוג ב' יש פונקציית תועלת אחרת. אז בואו נסתכל כרגע שיש לי את שתי התועלות האלה. יש לי את התועלת שמייצג הצרכן הראשון, U שווה ל-P ועוד D, ויש לי עוד פונקציית תועלת שמייצגת את הצרכן השני, U שווה לחצי P ועוד שני D. כשאנחנו אמרנו U, זה רמת שביעות רצון שלילית. ואז הוא מגדיר U זה רמת תועלת שלילית, P זה רנטת הקרקע למטר מרובע, וגם הוא הגדיר זמן בחודש, D זה מרחק ממרכז העיר. בהנחה שלכל האנשים בעיר רמת תועלת זהה, ואין בעיר שימושי קרקע נוספים, איזה משפט מהבאים הוא הנכון ביותר? עכשיו שימו לב מה שקורה. מה שקורה שברגע שמציגים לי בשאלה כמה וכמה סוגים של צרכנים, הייתי מעוניינת לעשות שינוי נושא נוסחה. זאת אומרת, מכיוון שהצירים שלנו הם P, שזה המחיר, הנכונות שלי לשלם למטר מרובע, בציר ה-X מייצג בעצם את ה-D, דהיינו את המרחק ממרכז העיר. אז מה שאני מעוניינת תמיד זה לראות את העקומות של האנשים לפי P, זאת אומרת שה-P הם מבודד. אבל גם הגדירו לי פה שלכל הצרכנים בעיר יש רמת תועלת זהה. זאת אומרת, U זה איזשהו מספר כלשהו, שאין לי מושג מה, הוא גם לא מפריע לי. הוא איזשהו מספר. כרגע מה שאני מנסה לעשות זה לקחת את צרכן א' ולקחת את התועלת שלו שהיא מורכבת מ-P ועוד D ולבודד את P. P זה U פחות D. זה U, אוקיי? את ה-U אני ארשום אותו קצת מעוגל כדי שנדע שזה U ולא 4. אוקיי? אז אני מעגלת לו קצת את הרגל. P שווה ל-U פחות D. צרכן שני, אני אעשה אותו דבר, נחליף לו צבע. צרכן שני, פונקציית התועלת שלו היא מורכבת מחצי P פלוס שני D, ואני רוצה לבודד את P, אז אנחנו נעשה U פחות שני D שווה לחצי P, אני אחלק בחצי, יוצא עם כך ש-P שווה אם יש פה 1 חלקי חצי זה 2U,
פחות 4D, אוקיי? זאת העקומה של השני. עכשיו שימו לב, מה שאני מעוניינת לעשות זה לצייר את העקומות. אז בואו נתחיל כרגע מהעקומה האדומה, שזה צרכן מספר 1. פונקציית הנכונות שלו לשלם היא U פחות D. איך אני יודעת קו ישר איפה הוא חותך צירים? אני שמה 0, ואז אני באחד מהמשתנים ואני מגלה את האחר. נניח עם D0, אז ה-P, הנכונות שלו לשלם היא U. זאת אומרת, יש לנו פה איזושהי עקומה שמתחילה מ-U. ואם הפוך, ואם ה-P0, אם נציב פה 0, אז ה-D, המרחק יצא שווה ל-U. זאת אומרת, זו עקומה שמתחילה מ-U ומסתיימת ב-U, ויש פה איזשהו קו ישר, זה מבנה של קו ישר. זה בעצם צרכן מספר א'. מה קורה עם הצרכן השני? אותו דבר. אני אקח כרגע, ואני אציב במקום ה-D0, אם אני מאפסת את D, אז המחיר, הנכונות לשלם משתי U. זאת אומרת, זו עקומה שהחותך שלה יותר גבוה, הוא מתחיל משתי U. ואם הפוך, ברגע שה-P0, אם אני אציב פה במקום המשוואה 0, אז יצא לי 0 שווה ל2U פחות 4D. אני רוצה לדעת D כמה שווה, אז יוצא ש2U שווה ל4D, מה שאומר בעצם ש-D הוא חצי U. זאת אומרת, העקומה השחורה מתחילה משתי U ומסתיימת בחצי U. פה היא מסתיימת. בעצם מה אני רואה? שצרכן ב' על הקרקע שהיא קרובה לעיר מוכן לשלם הרבה יותר כסף מאשר צרכן א', ואילו צרכן א' בקרקע שהיא רחוקה מהעיר הוא מוכן לשלם יותר כסף. אז בואו נתחיל לקרוא תשובות. תשובה א' אומרת, צרכנים מסוג א' יתגוררו קרוב למרכז, וצרכנים מסוג ב' יהיו בשולי העיר. בדיוק הפוך. מי שיגור במרכז שהוא מוכן לשלם עבור על הקרקע שהיא קרובה לעיר, זה דווקא השחור, וזה צרכן ב'. אז א' זו תשובה לא נכונה. אחר כך כתוב, צרכנים מסוג ב' יתגוררו עד למרחק של U חלקי 2. עכשיו בואו נראה משהו. U חלקי 2 זה כמו חצי U, פה. כן? הוא טוען שצרכנים מסוג ב' שזה השחורים, הם יתגוררו עד למרחק חצי U שזה פה. זה לא נכון, מכיוון שכבר פה האדומים ינצחו את השחורים, ובשולי העיר הם יציעו מחירים גבוהים יותר. הנקודה הזאת פה שזה מתחלף היא בטוח לא חצי U, זה נקודה אחרת. אני עכשיו הולכת לגלות אותה, אבל אין לי ספק שבית לא נכונה. כי להגיד U חלקי 2, U חלקי 2 זה הסוף של העקומה. וכבר פה, בזמן שהאדום והשחור נחתכו, פה כבר השחורים כבר יצאו מהמשחק, כי האדומים מציעים מחירים גבוהים יותר. איך אני יכולה למצוא את החיתוך ביניהם? יש לי שתי משוואות. האחת זה ש-P שווה ל-U פחות D, והשנייה זה ש-P שווה ל2U פחות 4D. בואו ננסה לחתוך את העקומות האלה, לראות את החיתוך ביניהם. U פחות D שווה ל2U פחות 4D. ה-D עובר אגף לפה, אז יוצא 3D שווה ל-U, מה שאומר שהמרחק הוא U חלקי 3. דהיינו, הם נחתכו פה בשליש U או ב-U חלקי 3, פה החיתוך. אז כשהוא אומר, צרכנים מסוג א', א', תסתכלו, זה אדומים. הם התגוררו בין מרחק U חלקי 3, שזה פה, זה המרחק שיצא לנו פה, בין מרחק U חלקי 3 לבין U ממרכז העיר. זאת אומרת, מפה והלך האדום מעל השחור. ולכן ג' זה התשובה הנכונה. ד' הוא שואל, צרכנים מסוג ב' התגוררו בין מרכז העיר לבין מרחק U. איפה ב'? ב' מתגוררים, שימו לב, מה-0, הכוונה מהמרכז, שזה נכון, בין המרכז לבין מרחק U חלקי 3, לא U. זאת אומרת, בין ה-0 ל-U חלקי 3 זה השחור הוא המנצח, ואחר כך מי שמנצח זה האדום. בהמשך לאותם נתונים, לפעמים משאלות עוד שאלות כמו פה, שוב, זה אותם נתונים שצרכן ב' זה התועלת שלו וצרכן א', ואז סיפרו לי
שצרכן מסוג א' מתגורר בדירה בשטח מסוים, במרחק 2 קילומטר. הוא יכול לעבור לדירה אחרת במרחק כזה. ידעו ששכר הדירה שיש לשלם הוא זהה. יש להניח שעלות המעבר זניחות, על פי עקומת הרנטה, איזה מהמשפטים הבאים הוא הנכון ביותר? האם הוא יעבור לדירה אחרת? הוא יעדיף להישאר בדירתו? הוא יעדיף כך וכך. טוב, אז בואו ננסה לשים את זה בעצם על אותה טבלה ששמתי את זה קודם. יש לי פה איזושהי הצעה. מעניין אותי א' איזה שטח אתה מתגורר. כמה אתה משלם למטר? על איזה שכירות אנחנו מדברים? על איזה שכירות אנחנו מדברים? וגם כמה אתה רחוק, איזה מרחק אתה גר בעצם ממרכז העיר. נכון לעכשיו, הוא מתגורר בדירה של 100 מטר מרובע, אוקיי? הוא רחוק מהעיר 2 קילומטר. הציעו לו לעבור לדירה של 200 מטר מרובע, במרחק של 10 קילומטר מהמרכז. אוקיי? ידוע ששכר הדירה שיש לשלם עבור כל אחת מהדירות הוא זהה. אוקיי? עכשיו, השכירות, נכון לעכשיו, נקרא לזה X, כי אין לי מושג מה השכירות שלו. אוקיי? אין לי מושג מה השכירות שהוא משלם, רק אמרו שהוא משלם אותה שכירות. המחיר למטר מרובע יהיה בעצם X חלקי 100. X חלקי 100, ופה זה יהיה X חלקי 200. למה? הוא משלם שכירות כלשהי. חלקי השטח, זה מה שהוא משלם למטר מרובע, שזה מייצג את ה-P. מה שמעניין אותי כרגע זה רמת השביעות רצון שלו, שאמרנו זה שביעות רצון שלילית. אנחנו מדברים על צרכן מסוג א', זה צרכן מסוג א', אוקיי? צרכן מסוג א', יהיו שווה ל-P ועוד D. אני כרגע, כדי לדעת את רמת השביעות רצון שלו, אז אני אגיד שזה X חלקי 100, פלוס 2, בעצם הצבתי בפונקציה תועלת P פלוס D, P זה השכר דירה X חלקי 100 פלוס 2. לעומת זה, במקרה אחר זה X חלקי 200 פלוס 10. ואז כשאומרים, הצרכן יעדיף לעבור לדירה אחרת ללא קשר לגובה שכר דירה, אני לא בטוחה שזה נכון, אוקיי? כי יש לי פה שני פרמטרים. א', פה אני רואה ש10 יותר גדול מ2, מצד שני כשמחלקים למספר כלשהו יוצא יותר קטן. אז אין לי דרך לדעת איזה משתנה יותר גדול, אבל שימו לב, הם דיברו פה על 1,600 או 2,400. יש משהו עם המספר הזה 1,600. אם אני אנסה להשוות, אוקיי? את שני הפרמטרים האלה, את שתי הפונקציות האלה, x חלקי 100 ועוד 2, x חלקי 200 ועוד 10, אני אכפול הכל ב-200, אז יצא 2x פלוס 400 שווה ל-x פלוס 2,000, okay? יצא לי סך הכל ש-x שווה ל-1,600. יש משהו שקורה ב-1,600. שימו לב, מה הכוונה? ב-1,600, בסחירות של 1,600, אוקיי? בסחירות של 1,600, אז שתי האופציות משתוות. זאת אומרת, אם אני אחלק פה 1,600 חלקי 100, זה יוצא באופציה שהוא מתגורר ב-100 מטר, 1,600 חלקי 100 זה יוצא 16, מרחק של 2, רמת התועלת שלו תהיה 16 ועוד 2 שזה 18, אבל אם הוא יתגורר ב-200 מטר עם אותה שכירות 1,600, 1,600 חלקי 200 8, אבל הוא רחוק 10 קילומטר מהמרכז, זה עדיין יוצא אותו דבר. השאלה מה קורה מתחת ל-1,600 ומעל 1,600. א', אפשר לנסות לצייר את הקווים ולבדוק, אבל אם קצת קשה לנו, מה שהייתי עושה, הייתי פשוט מנסה סתם לשים מספר אחד שהוא מעל 1,600 ומספר אחד שהוא נמוך. אנחנו מדברים על שטח של 100 או 200, אנחנו רוצים לדעת כמה אתה משלם למטר מרובע, איזה שכירות ואיזה מרחק. בוא ניקח מספר שהוא קצת נמוך מ-1,600, בוא נגיד 1,500. 1,500 שקלים זה השכירות שאתה משלם. אם אני גרה בדירה של 100 מטר, 1,500 לחלק ל-100 זה 15, או 1,500 חלקי 200 שזה 7.5.
המרחק פה הוא 2 קילומטר ופה 10. רמת שביעות הרצון אמרנו זה P פלוס D. זאת אומרת, אם אני אחבר את ה-P 15 פלוס 2 זה 17, או 7.5 פלוס 10 זה 17.5. אז אני הייתי מעדיפה, אמרנו, כמה שפחות. אז לכן, כשהוא אומר פה, הצרכן יעדיף להישאר בדירתו, כל עוד שכר הדירה נמוך מ-1,600, נכון לעכשיו ב-100 מטר, זה רמת שביעות רצון של 17, לא של 17.5. בואו נראה מה היה קורה, אם הייתי מציבה שכר מעל 1,600, נניח 2,000 שקלים. 2,000 שקלים על דירה של 100 מטר זה 20 שקל למטר. 2,000 שקלים על דירה של 200 מטר זה 10 שקלים. פה רחוק 2 קילומטר, פה רחוק 10. רמת השביעות רצון פה תהיה 20 ועוד 2 שזה 22, ואילו פה תהיה 10 ועוד 10 שזה 20. זאת אומרת, שימו לב שמעל 1,600, כשהצבתי שכר מעל 1,600, כבר עדיף לו לעבור לדירה הגדולה. אז תשובה ב' היא הנכונה, כל עוד השכר נמוך מ-1,600 עדיף שישאר בדירה, ואם השכר היה מעל 1,600 היינו מציעים לו לעבור דירה. בג' אומר, הצרכן עדיף להישאר בדירתו כל עוד שכר הדירה גבוה לו. אם הוא גבוה היינו מציעים לו לעבור לדירה חלופית. בואו נמשיך. שאלה נוספת. בעיר מעגלית חד מרכזית יש שני סוגים של צרכנים. לצרכן מסוג א' פונקציית BRC הנתונה על ידי U שווה, ולצרכן מסוג ב', אז ככה, פה זה קצת קפץ לי, זה מייצג את צרכן א', ואילו זה מייצג את צרכן ב', אוקיי? שוב אנחנו רואים שתועלת מייצגת פה כדבר שלילי, P זה רנטת הקרקע ו-D זה המרחק בקילומטרים. בהנחה שלכל הצרכנים בעיר רמת תועלת זה, שוב נכנסים לאותו רעיון שזו אותה תועלת, ואין בעיר שימוש קרקע נוסף, איזה המשפטים הבאים הוא נכון? מה שאנחנו עושים זה לנסות לעשות את מה שעשיתי קודם, לנסות למצוא את פונקציית התועלת, אוקיי? לא את פונקציית התועלת, לנסות למצוא את פונקציית ה-P, את הנכונות שלי לשלם. אז אני אקח את צרכן א', שפונקציית התועלת שלו זה 2P פלוס D, נבודד את PU פחות D שווה ל-2P, מה שאומר כרגע שה-P הוא U חלקי 2 מינוס D חלקי 2. זה רמת הנכונות לשלם של צרכן א'. מה קורה עם צרכן ב'? פונקציית התועלת שלו היא U שווה ל-P פלוס 2D. אם אני רוצה לבודד את P שהוא כבר כמעט מבודד, רק אני אעביר את ה-2D אחורה, אז P שווה ל-U מינוס 2D. אוקיי? ואם אני אבוא לצייר את זה, אז בואו נתחיל מצרכן ב'. שוב, מה שאני עושה, אני מציבה במקום ה-D0. במקום ה-D0 זה אומר שהמחיר מתחיל מ-U. ואם הפוך, במקום ה-P אני אציב 0, כן, במקום ה-P אני אציב 0, תחשבו שיש פה 0, זה אומר ש2D שווה ל-U, 2D שווה ל-U, מה שאומר ש-D זה U חלקי 2. אז ככה, זה ציר ה-D, זה ציר ה-P. כש-D שווה 0, זה מתחיל מ-U. כש-P שווה 0, ה-D המרחק הוא U חלקי 2. זאת אומרת, זו פונקציה שמתחילה מ-U ומסתיימת ב-U חלקי 2, זה צרכן מסוג ב'. לעומתו, מה קורה עם צרכן מסוג א'? בוא נראה. צרכן מסוג א' זה P שווה ל-U חלקי 2, D חלקי 2. דהיינו, אם אני אבוא ואני אציב, יש לי P ויש לי D, אני אציב במקום ה-D0, אז הנכונות שלו לשלם היא חצי U, U חלקי 2, זה עקומה שמתחילה מ-U חלקי 2. ואם הפוך, אני אציב במקום ה-P0, אוקיי, פה, תחשבו שיש פה P0, אם אני אציב פה 0, אז יצא ש-U חלקי 2 שווה ל-D חלקי 2, מה שאומר ש-U שווה ל-D. אוקיי, המרחק הוא בעצם U. אז המרחק פה עד הסוף הוא U, אז יש לנו שני קווים ליניאריים שנחתכים באיזשהו מקום מסוים במרחב. מה שאני רואה, שצרכנים מסוג ב' יהיו הראשונים, הם יציעו את המחיר הגבוה עד לפה, ואחר כך צרכנים מסוג א' יציעו את המחיר הגבוה, והם יעברו להתגורר בשולי העיר.
נשאלת השאלה כמו קודם, מעניין אותי לדעת בעצם על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים בעצם על הנקודה הזאת פה. אני רוצה לדעת בעצם איפה עבר החיתוך פה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את שתי המשוואות שלנו, אחרי שבודדתי את ה-P, אוקיי? את המשוואה ש-P שווה ל-U פחות 2D, ואת המשוואה P שווה ל-U חלקי 2 מינוס D חלקי 2, ונעשה ביניהם איזשהו שיווי משקל, נשווה אותם, נחתוך אותם, אז יוצא U פחות 2D שווה לחצי U, מותר לי לרשום U חלקי 2 כחצי U, מינוס חצי D. 2 עובר לפה, נהיה פלוס, עם המינוס חצי D זה 1.5 D, וה-U בהנה, U פחות חצי U, הופך להיות חצי U. דהיינו המרחק ה-D, חצי חלקי 1.5 זה שליש U. מה שאומר כרגע, שיש לנו פה שליש U. שצרכנים מסוג ב' הם האדומים, הם יגורו עד מרחק של שליש U מהמרכז. אז הם שואלים אותי פה איפה צרכנים א' יגורו על איזה שטח. עכשיו שתבינו, אנחנו מדברים פה על עיר חד מרכזית, זאת אומרת זה המרכז, ואנחנו מדברים שהם יגורו רחוק בשליש U. זה יכול להיות מפה, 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 ואז נוצר מעין מעגל, וצריך למצוא את השטח שלו. כשהרדיוס הוא שליש U. אז אם אנחנו זוכרים איך עושים שטח של מעגל, זה פאי כפול הרדיוס בריבוע, דהיינו פאי כפול, אנחנו גרים ברדיוס של שליש U, כל זה בריבוע. מתמטית, אם אני אפתח את זה, זה פאי כפול שליש בריבוע זה 9, כפול U בריבוע. צריך לחפש את התשובה הזאת, שזה בעצם תשובה 3. פאי U בריבוע לחלק ל9. זה בעצם השטח שצרכנים מסוג א' התגוררו. עד פה, קומת הרנטה, יש לה סרטון נוסף. נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.